אוקיי, אז דבר ראשון, טיפ-טיפה עליי, מנכ"ל מייסד בעלים של חברה בשם ליגנו ייעוץ קוד פתוח בע"מ. נכון לשנה וחצי, שנתיים האחרונות, חבר בוועדה, תת-ועדת תקינה, תת-ועדת 2109, שמכונה עברית במערכות מחשב, שהיא תת-ועדת תקינה של ועדה 2100, שהיא ועדה טכנולוגית, שאחראית על תקנים טכנולוגיים במכון התקנים הישראלי. מכון התקנים הישראלי, בין השאר, הוא גם הנציג של איזו של ישראל. זאת אומרת, זה איזשהו גם ענף שמתחבר לתקנים הבינלאומיים. התקן הזה, ספציפי הזה, תקן ישראלי 1452, תקן שמדבר על פריסת מקשים, עוד שנייה נדבר עליו, לפני זה טיפה בוא נדבר על ועדה 2109. עכשיו תגדיל לזה, זהו. אוקיי, מי קובע התקנים? התקנים נבחרים על ידי סוועדה. סוועדה זו מילה ש... באנגלית קומיטרוסית. עכשיו, אני מתכוון לזה במובן החיובי ביותר של המילה. מה זה אומר? זה אומר שיושבים שם 9 אנשים, 10 אנשים, תלוי כמה מגיעים באותו יום או כמה, מספר קצת יוסף לצוואציה, שבמקרה לפחות של ועדה 2109, כולם בעלי הכוונות הטובות והטהורות ביותר שרק אפשר. זאת אומרת, הוועדה הזאת באמת באמת נקייה מדיונים פוליטיים של אני לא רוצה ככה כי הם, כי פה, כי שם, שזה יפה מאוד להגיד על ועדה שחברים במייקרוסופט, נציג של אפל ונציג של המקור. ובאמת, באמת, במובן החיובי ביותר של המילה, בכל זאת, מדובר על ועדה. מכירים את הטיעון שגבל זה סוס שנוצר על ידי תוכנה על ידי ועדה? ברמת העיקרון, כל התקנים הטכנולוגיים שקשורים בעברית במערכות מחשב עוברים דרך ועדה 2109, כאשר התקנים אחת לחמש שנים עולים אוטומטית לרוויזיה. זאת אומרת, אוטומטית עולים ובעצם שואלים את חברי הוועדה האם צריך לפתוח את התקן, האם צריך בכלל, האם עדיין צריך את התקן, אני מחזיק בבית, חבל שלא הבאתי נייר שנתנו לנו באחד מהדיונים האלו של קידוד עברית ב7 סיביות לכרטיסים מנוקבים. שהחלטנו שאולי אי אפשר לוותר על התקן הזה. לא. אוקיי? וב-2010, אפילו 2009, קרו שני דברים. כן, חוץ מזה, ביחד עם זה שב-2010 עלה התקן של קידוד 7 PCBיות, כרטיסיות מנוקבות, עלה גם תקן ישראלי 1452, שכינויו הרשמי הוא מערך קידים במקלדת עברית-לטינית למחשבים. כאשר הרוויזיה היא לגרסה מאוקטובר 2004, שהיא בתורה הרוויזיה לגרסה מספטמבר 2001, גדיה ועדלה. אז הוא נפתח לרוויזיה, ובלי קשר פנו אלינו שני חברים נכבדים, אחד זה אמיר אהרוני שיושב פה. אחד מהשניים שמנפנפים זה הוא, והשני זה דוקטור יורם מגנט שהוא אחד מהמארחים שלנו פה אבל החליט להבריז לפני היום. ומה שהם העלו לגבי התקן הזה זה שתי נקודות. הנקודה הראשונה מתחלקת לשלושה סעיפים ואלו הם ניקוד, ניקוד וניקוד. והשני זה כל מיני טיעונים על רמות שאנחנו תכף נראה אותם בפועל.
ובעקבות גם הפניות האלו וגם, וגם בעצם במחשבה של הוועדה, הוחלט לפתוח את התקן לרוויזיה. זה מהגרסה של 2004 של התקן, הטקסט הזה. אז מצב, זה בעצם סעיף ההגדרות, חתכתי מפה כמה דברים, כן? זה לא, אפילו לא הכל. מצב זה ליפוי קרידים לתווים, בכל מצב קיימות שלוש רבות. מצב עברי, מפיקים אותיות עבריות, קליד היסט, זה גורם לזה. עכשיו, בסדר, יש לנו רמה אחת, רמה שתיים, רמה שלוש, רמה שלוש כבר חתכתי. הבנתם? אה, לא, כי אם לא, אז יש לי טבלה, שאמורה לגרום להכל, זאת הרבה יותר ברור. אוקיי, זה טבלה E, זה השורה העליונה, השורה של המספרים. זה פשוט טבלה שעושה את הכל ברור, זאת אומרת, אם אתם במצב עברי, מצב עברי ברמה אחת, אז התו הכי שמאלי מייצר נקודה פסיק, 1, 2, 3, 4, 5, 6. אם אתם במצב לטיני, אז אותו דבר. אם במצב לטיני ברמה 2, אז הוא מייצר סימן קריאה. ואם במצב עברי, אז הוא מייצר בחתך סגול. וברמה 3 את הספרה אחת כציון עילי. 1, 2, 3, 4, 5. חמישה שיפט לבלס. זאת אומרת, אם קוראים את התקן הזה כפשוטו, מה שלמרבה השמחה אף יצרן לא עשה, אז שיפט אחת במקלדת עברית מייצר חטף סיבול, ואם אתם רוצים לייצר סימן קריאה, אתם צריכים להעביר את המקלדת למצב אנגלית. אז מה עשו עם זה? הפתרון של מייקרוסופט, צ'יפט, זה לסימני הקללות. וקפס שיפט, זאת אומרת גם קפסלוק וגם שיפט, משמש לניקוד. במק אין בעיה, כי כשאתם מייצרים מקלדת של מק, פריסת מקשים במק, יש לכם שישה שיפטים לבחור מביניהם, מה שייצר כמות כוללת של 64 פריסות להגדרה יחידה. יש לכם שיפט, קפסלוק, קונטרול, קומנד ואופשן, ושכחתי אחד. סקולוק. אלט, נכון, אלט, כמובן. וכל קומבינציה של השישה זה פריסה. מה עשו בלינוקס? הגדירו את ליקס. עכשיו, יש את הניקוד. זוכרים את הסדר של הניקוד? כולכם זוכרים איפה החטף סגול? תקמץ? אז מישהו ממכון התקנים שבא באיזשהו שלב וניסה לשכנע להשאיר את הניקוד איפשהו בתקן הנוכחי, הסביר שזה מאוד פשוט, הניקוד מסודר על פי הסדר של טרפז התנועות. מה? וואי, כל כך מאוד. כמה זמן לא שמעתי את זה. נכון, נכון, כי לא עושה מכל ברור. למי שלא חי מתחת לסלע ואו לא היה צריך לנקד עד היום, הניקוד נמצא בסדר פחות או יותר אקראי על השורה העליונה. הוא לא לגמרי אקראי. הוא לכל צורך פרקטי אקראי. לצורך מדעי הוא בסדר. לכל צורך פרקטי. הניקוד נמצא בסדר שהוא לכל צורך פרקטי סדר אקראי על השורה העליונה. ולמעט אנשים שעל בסיס יומיומי מנקדים, מעטים אלו שמצליחים למצוא את התו שהם מחפשים בניסיון אחד. מה בפועל קרה מבחינת איך המממשים התמודדו עם זה? אז בחלונות ובאמת אמרו, נא לכם תסתדרו, ובלינוקס יש את ליקס. תבנית נוצרת. אז בואו נדבר על
מה בעצם אנחנו מדברים לעשות? מה אנחנו מדברים לעשות, אוקיי? הטיוטה הראשונה, אני מתנצל שאני עובד עם חלונות פה, לא מצאתי תוכנה טובה לעריכת לייאוטים בלינוקס. זאת אומרת, מצאתי אחת, היא רק דורשת... בסדר, בסדר. להצגה אבל היא בטוח טובה. מה היא לא עושה? להצגה היא בטוח טובה. לעריכה גם, אם יש לה בעיות לעריכה, להצגה היא טובה. הרבה יותר טוב. כן, בואו ניכנס לפוליטיקה הזאת כרגע. ההחלטה הראשונה של הוועדה, אוקיי? בהקשר הזה, הייתה להגיד, אנחנו מדברים על ארבע רמות. מה זה ארבע רמות? יש לנו שני תווי שיפט. התו שמכונה שיפט, ולצורך העניין, התו שמכונה אלט ג'י אר. עכשיו, רגע, חבר'ה, אני יושב פה כרגע, אני עומד פה כרגע. האלטים, וזאת ראוי לדעת, וברוב המקלדות זה לא מסומן בארץ, אבל בחלקם כן, האלטים לא שווים המה. הם לא שני עותקים של אותו תו. האלט הימני, האלט השמאלי הוא מקש אלט, האלט הימני יש לו תפקיד כפול, מצד אחד הוא אלט, מצד שני הוא כפתור שמטרתו להיות עוד שיפט, כמו כפתור השיפט. האלט הזה מכונה אלט ג'י אר, ומטרתו באמת לייצר עוד רמה, אז יש לנו בערך 40 בקשים כפול 4 רמות, זה רוחב השמיכה שלנו, זה רוחב השמיכה שלנו. וההחלטה השנייה של הוועדה לגבי התקן הייתה שבשתי הרמות הראשונות לא נוגעים מהמצב היום. והסיבה היא, על אף שאני נגיד מאוד לא אוהב את ההחלטה הזאת, כי לטעמי כשאנחנו לוחצים על שיפט, אנחנו מקבלים משהו שאין לו שום קשר להוויית השימוש של משתמש בארץ, וזה מקלדת לטין באותיות גדולות. המקלדת היא לטינית באותיות גדולות, אבל היא לא זהה למקלדת האמריקאית, כי יש תווים שהאלגוריתם של התצוגה עומד להפוך ביניהם, והתווים האלו מוחלפים מראש בפריסה של המקשים. זאת אומרת, רוב האנשים לא מודעים לזה, אבל כשאתם לוחצים שיפט והתו הזה, התו שאתם מקבלים הוא גדול מן, ולא קטן מן כמו שמצויר, אלא שבהקשר עברי, התו גדול מן מצויר עם החץ שמאלה. ולכן אתם לא שמים לב לתופעה הזאת. אז זה המצב היום, והוחלט לא לגעת בזה. באופן אישי, אני מקווה שהנושא יעלה לדיון עוד פעם כשהתקן יגיע לביקורת הציבור. אני לא אופטימי. סביר להניח שהוא יישאר ככה, כי אנשים, תראו, אנשים כבר מתרדרים. אז בעצם אנחנו מדברים על שתי רמות שאנחנו מטפלים בהן. הרמה השלישית היא זו, והרמה הרביעית היא זו. זאת אומרת, עם LGR ועם LGR ושיפט. אנחנו לא חושבים מה ששניהם לא יחד, רק את הדיבי. איך אתה מחזיק את זה? שלושה מקשים. נכון, זה אפשרי. זה אפשרי, זה לא מאוד נגיש, אבל זה אפשרי. מרגע שהחלטת שאתה צריך לתמוך אחורה במי שכבר משתמש במקלדות הקיימות, אין ברירה. כל המודיפיירים האחרים, המצב בלינוקס הוא דווקא יחסית טוב, מכיוון שאתה יכול למפות מחדש את המודיפיירים עם XPP. טיוטה ראשונה, נקודת המוצא הייתה למרבה... וכל פעם שאני סיפרתי לאנשים שמדברים, הם אמרו לי X, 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 נקודת המוצא הראשונה הייתה הרעיון כמו ב-X. דהיינו, הניקוד יושב על תווים שללא השיפט מזכירים את הקוד. זאת אומרת, על השין יושב השווה. עכשיו, חלקם באמת קצת בעייתיים מבחינת, נגיד על הפה יושב הפתח, עד כאן זה בסדר. על הצדיק אמרנו יאללה יושב הצרה, ועל הסמך הסגול. עכשיו יש לכם תווים שהם, יש להם כמה שמות. יש תו אחד ביוניקוד שנקרא דגש או מפיק או חולם.
שורות, סליחה. זה תו אחד. זה תו אחד, אז שמנו אותו על הדלת. חלקית כי השין תפוס, וחלקית כי זה גם השימוש היותר נפוץ שלו. יש, כמובן שקוף זה קמץ, יש תווים שביקרנו על פי מיקום פיזי על המקלדת, למשל, את הנקודות שמציינות את הנקודה הימנית והשמאלית שמאלית של השין, שין וסין, ביקרנו מעל השין מימין ומשמאל. ועוד החלטה עקרונית שלקחנו, החטפים. חטף פתח, חטף סגול, חטף קמץ, יושבים אחד ימינה מהתנועה הלא חטופה. עוד שני תווים שהכנסנו זה LRM ו-RLM. אם אתם לא יודעים לכם למה הם משמשים, אני ממליץ בחום להסתכל באתר של לינקדאין. וזו הייתה הקטע הראשונה. כאשר, כמובן, החולם הלבב, זה לקוח מליקס. עוד שני תווים שהחלטנו להכניס אחרי דיון, למרות שהם לא מאוד שימושיים, אבל הם עלו לנו מעט מבחינת שלושה תווים, זה, יש ביוניקוד הגדרה לקמץ קטן, שזה שימוש באיזשהו, אמיר פה הוא המקור לכל המקרים האיזוטריים האלו. אני לא כך יודע למה החליטו, אבל החליטו ביוניקוד להכניס את הקמץ הקטן. לא, לא. אני מניח שבגלל השימוש בספרים אחרים. בסדר. אז הקמץ הקטן יושב מעל הקמץ הגדול ברמה 4. זאת אומרת, ברמה 3 זה מפיק קמץ, ברמה 4 זה מפיק קמץ קטן. יש עוד תו ביוניקוד שיש לו שימוש בערך בשני מקומות בתנ"ך שנקרא חולם חסר אחרי וו יצורית. זה השם שלו, זאת אומרת, אתם מסתכלים על יוניקוד, הוא לא מכיר בפרוצה הזאת, סליחה, ויש עוד תו אחד שנקרא נון הפוכה. פעם אחת בתנ"ך. יפה, עכשיו, זה היה הקטע הראשונה, ואני אעשה, חבר'ה, אני מצטער, אין לי זמן. אני עשיתי משהו שלא כל כך נפוץ בוועדה, וזה אחרי שיצאנו מהפגישה וכתבנו את הקטע הראשונה ועשיתי לה מימוש, משהו שאפילו פחות נפוץ, פרסמתי אותו בבלוג שלי ובאתר של החברה. וזה לי הרבה פידבקים מהקהילה. הפידבק הכי נפוץ זה למה לא שמתם? שהתשובה היא, עוד לא הגענו לזה, רגע, אני רוצה פגישה אחת. בקלטה השנייה, הבסיס נשאר אותו דבר, שני שינויים מרכזיים. השינוי הראשון זה שהורדנו את ה-LRM RLM למטה, מכיוון שהיינו צריכים את המקום בשביל המרכאות, לא הגרשיים, המרכאות. כאשר בעצם הגיע עדיין אמיר, ואמר חברים, יש מרכאות עבריות, פותחות וסוגרות, ואם אנחנו הולכים לפי הכללי הפיסוק העברי, הפותחות צריכות להיות נמוכות. יש תו כזה ביוניקוד. כשבשלב הזה התחילו הדיונים של כן, לא, האקדמיה כן מבקשת את זה, האקדמיה לא מבקשת את זה, שאחד הדברים הכי חכמים שעשינו זה להכניס את האקדמיה לתוך, נציג של האקדמיה לתוך הוועדה. היינו צריכים לעבוד מול האקדמיה ולהסביר, חברים, אנחנו מבינים שמסיבות טכנולוגיות ויתרתם על דרישות שהיו פעם קיימות, אבל הטכנולוגיה התקדמה ועכשיו זה אפשרי, עכשיו רק תגידו מה אתם רוצים. כי כאילו אמרו, לא, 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 לא חייבים, זה בסדר. אנחנו אומרים, אנחנו יודעים, אבל... עוד תווים שנכנסו, ואני קצת אדלג פה על כל התהליכים, ה-NRM, RLM ירדו ואז חזרו, כי אנשים איתנו שזה מבלבל אותם מבחינת הצורות של החץ, אם זה ככה או הפוך. המרכאות באיזשהו שלב נטען לגביהם ש... ה-LRM RLM יושב עכשיו על הסוגרה? לא. הטיוטה האחרונה היא זו. RLM, RLM, LRM חזר למעלה. המרכאות קיימות רק פותח נמוך סוגר גבוה. מכיוון שזה אותו סוגר, הסוגר והפותח, אם אתם משתמשים בגבוה, הוא אותו אחד.
כנ"ל המרכאות הבודדות. שנייה, אבל הכיוונים של הסוגר, של הרבה יותר מסוגרים הפוכים. לא, הם לא. לא, הם לא, לפחות לא על פי אמיר, האקדמיה עוד לא חזרה אלינו עם זה. זה הגרשיים שמשמש לראשי תיבות. וזה הגרש שמשמש לקיצור של תו יחיד, או בגימטריה, אם רוצים את הסימון של אלפים. ה' פסיק תו שין. סימן של, יש לנו את שקל חדש ואירו. יש לנו... לא, בכל זאת. יש לנו את שלושה תווים של טכנית טעמי מקרא, שזה העולה והמתג, שמשמשים לפעמים בסימני, בספרי לשון כדי לציין התאמה. ויש לנו את הרפא, שגם כן בספרי לשון מציין לסמן שבכל מבוהק שהדבר היא לא מותאים, שתנועה, שעיצוב הוא לא דרוש. יש לנו את המקף ואת הקו המפריד, שהמקף משמש לסימני סמיכות, והקו המפריד הוא קו מפריד, אבל הוא רחב מהמינוס, ולכן תל מקף אביב קו מפריד יפו. ואחרי המון דיונים, אין לנו את טעמי המקרא. הכנסנו והורדנו ושינינו את המיקום וזה, והכנסנו חזרה, ובסוף זה בחוץ. הגענו למסקנה שאין שום דרך מספיק הגיונית לעשות את זה. 2-3-4-5-6-7, מה יש את כך? בדיוק, בדיוק. אין דרך מספיק הגיונית לעשות את זה, ומעדיפים לא לעשות את זה רב ואחר כך לייצר ביום. אז כל מה שיש ברמה 4 זה את ה-Zero with Joiner ואת ה-Zero with Non-Joiner, שמשמשים לאיזשהו מקרה איזוטרי של כתיבה של ירושלים. את ה-CGJ, שזה ה-Combining Graphane Joiner, שהדבר הכי מעניין להגיד עליו כרגע זה שהוא לא Combining, לא Graphane, והדבר האחרון שהוא עושה זה Join. ואת ה... שימו לב, Hebrew Point חולם חסר for ו. זה השם שכתב, אנחנו מקווים שהוא לא מספיק מבלבל. היה דיונים אם נשים את הנקודה העילית שגם משמשת לפעמים, וההחלטה הייתה שזה עלול לבלבל עם החולם, ומהטעם הזה לא שמנו את זה בפנים. בגלל ניקוד יש קוד פוינט לכל אחת מהנקודות האלה? כן, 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 כן. יש עוד כמה שהם לא הכנסו. כן, יש עוד כמה שלא הכנסו. אני מקווה, מכיוון שלוחצים עליי לסיים כבר, אני מקווה להעלות את כל הטיוטות לאתר של לינקנו, לפרסם את זה בבלוג שלי שמופיע בפלנט, ובתקווה תשתמשו בזה משם ותכניסו הערות. התקן ייסגר ויעלה לביקורת הציבור בכל מקרה, אבל הערות מוקדם יותר ויותר נוחות מאשר הערות מאוחר יותר. שאלה אחת בבקשה, טוב. יש דאג בלינוקס, כלומר בהפצות מעודכנות, שזה מוגדר, הפריסה הזאת מוגדרת בתור קלט גירית. הדאג הזה כבר תוקן באפסטרים, זאת אומרת XOR כבר תקנו את דבר. הדאג למי שלא יודע, כשיש מקלדת שיוצאת משימוש, יש לה איקס יכולת להגיד, כשאתה מגדיר את המקלדת הזאת, תמפה למקלדת אחרת.